מישהו מחברי כנסת שלא אמרתי מראש ולא הזהרתי מראש, אני כבר אומר לכם עכשיו שאני אבקש מדובר הוועדה לקחת את כל ההקלטות של כל הדיונים האלה, וכל פעם כשמישהו ירוץ לתדרך עיתונאים על זה שהיושב ראש בכוונה מעכב את חוק הגיוס, מושך בדיונים, לא קובע מספיק ישיבות, אני אתחיל להקרין את הקלטות האלה. אני לא חזק ברשתות החברתיות, אבל אני אשים את זה שם. יש גבול, אנחנו יושבים משחיתים פה זמן עכשיו, עשר דקות בשאוטינג מאץ', כן, בקרב צעקות. אולי נתחיל לעבוד. באמת. כן.